כיצד הפכה מיטת הנוער יויו לגאדג'ט המבוקש בישראל? זה ממש פשוט. יויו של מנדלבוים כוללת את כל מה שבני הנוער אוהבים. עיצוב נקי, ארגונומי ורענן. שלט אלחוטי למגוון תנוחות. קריאה, צפייה בטלוויזיה, נמנום או שינה. תאורת לד מדהימה, כניסות USB וכמובן מזרן לטקס בריאותי גמיש ומפנק. מנדלבוים, מזרנים לחיים בריאים.